דלקת מפרקים כרונית אידיופתית של גיל הילדות מלווה במגוון תסמינים המשתנים מילד לילד. תסמינים הנמשכים למעלה מ6 שבועות יובילו לסדרת בדיקות שיאבחנו האם אכן מדובר בדלקת מפרקים אידיופתית ובאיזה סוג של המחלה מדובר. ישנן 7 צורות של דלקות מפרקים בגיל הילדות. כל סוג עומד בפני עצמו ושונה מבחינה קלינית ומבחינת אפשרויות ההחלמה והתפקוד העתידי. על תסמיני המחלה, סוגיה השונים ודרכי אבחונה בסרטון הבא. הסימנים של דלקת המפרקים יהיו בהתאם למפרק הפגוע. למשל, אם יש למישהו פגיעה במפרק הרגל, כמו למשל קרסול או ברך, אז אותו ילד או ילדה יצלעו. ההליכה שלהם תהיה לא תקינה וזה מה שההורים יבחינו. הם יבחינו גם בכאב, הילד מתלונן על כאב. עוד סימן אופייני זה דבר שנקרא נוקשות בוקר. כשהילד קם אחרי שינה, בדקות הראשונות, לפעמים זה זמן ממושך יותר, הוא נוקשה, הוא מתהלך יותר לאט, יותר בכבדות, עד שלאט לאט השרירים מתחממים והוא חוזר ללכת רגיל. והאורך של נוקשות הבוקר זה אחד המדדים לפעילות המחלה. אם הפגיעה במפרקי הידיים, במפרקים קטנים כמו באצבעות הידיים, ההורים יראו שיש נפיחות, יראו שהילד לא יכול לאגרף את היד, הוא משתמש פחות בידיים, הכתיבה שלו יותר איטית. כשיש למישהו מעורבות של שורש כף יד, תהיה לו בעיה לסובב. הנקודה האחרת חשובה היא שמשך הסימנים. הרבה פעמים יש מצב של דלקת חריפה. חולים בנגיף או בחיידק, למשל דלקת לוע, ובאופן תגובתי יש דלקת זמנית למספר שבועות. בדלקת הכרונית האידיופתית אנחנו מדברים על משך של לפחות 6 שבועות. הדבר הכי חשוב באבחון הוא הידיים של הרופא. מי שמאבחן זה הראומטולוג, שזה אותו רופא או רופאה שמתמחים בתחום של מחלות מפרקים. ובבדיקה פיזיקלית אנחנו יכולים לדעת אם מדובר רק בכאב, מה שאנחנו קוראים ארתרלגיה, או מדובר בדלקת. דלקת מתבטאת בנפיחות. ברגע שמפרק נפוח, יש בו דלקת. או בגלל שיש נוזל בתוך המפרק, או בגלל שהקרום שעוטף את המפרק הוא מנופח, הוא התעבה. זה דלקת. במידה והרופא לוחץ על קו המפרק ויש רגישות, זה גם כן אחד הסימנים של מחלה. במידה ויש חום מקומי, זה גם אחד הסימנים, ובמידה ויש הגבלה בטווח התנועה, ובמידה ויש כאב בסוף הטווח. בדיקות מעבדה לפעמים מראים על מדדי דלקת, כמו שקיעת דם גבוהה, CRP גבוה, ספירת דם שמראה על דלקת. ולפעמים אנחנו נעזרים באמצעי הדמיה, כמו צילום, כמו אולטרסאונד של המפרק, ולעיתים נדירות יותר משתמשים ב-CT או ב-MRI. יש לנו מספר סוגים של דלקת מפרקים. בעצם יש 7 סוגים. סוג אחד זה הסוג המערכתי, שהוא אופייני בחום. זאת אומרת, חוץ מהמעורבות של המפרקים, יש גם חום לילד, חום זיזי של פעמיים ביום חום גבוה, תפרחת שיכולה להופיע כל הזמן או רק בזמן החום, יכול להיות הגדלה של בלוטות, הגדלה של הכבד והטחול, בדיקות דם שמראות על מדדי דלקת מאוד גבוהים, ובנוסף יש את המעורבות של המפרקים. זה הסוג המערכתי. אחרי זה יש לנו סוגים שמגדירים אותם לפי מה שקורה בחצי שנה הראשונה למחלה. אם יש מעורבות של מפרק אחד עד 4 מפרקים בחצי שנה הראשונה, אנחנו קוראים לזה דלקת מהסוג עם המעט מפרקים. ואם יש 5 מפרקים ומעלה, ואז במקרה זה תהיה גם מעורבות של מפרקים קטנים כמו באצבעות, אנחנו קוראים לזה דלקת רב מפרקית. הטיפול גם יהיה שונה. דלקת רב מפרקית נחשבת קשה יותר מאשר דלקת מיעוט מפרקים. אבל ההבחנה יחסית קלה לראומטולוג, אנחנו רואים שהתלונות הן לפחות 6 שבועות, אנחנו רואים שהילדים הם צעירים מגיל 16, אנחנו מוצאים את הממצאים של הארתרייטיס, של הדלקת, כן או לא נעזרים בבדיקות דם, וקובעים שלילד יש דלקת מפרקים. ועם קביעת ההבחנה, שזה החלק הראשון החשוב בהגדרת המחלה, מכאן החלק הבא הוא של הטיפול. והיום, נקודה חשובה, עם ההבנה של המחלה והמנגנונים, הטיפולים היום הם מעולים, ולכן הפרוגנוזה בתחום של דלקות מפרקים בילדים היא מצוינת.